קתי הסוכה נהדר. סבא, תצטרף אליי. סבא, נו, מתי מגיעים? כבר הוצאתי את הקוניאק מהפריג'ידר, שלא יתחמם לנו, נו. סבא, תשאיר איתי. רק לי, רק מחכה. נו, סבא. כמה דקות אני מסיים סיפור ולפישר ותבואו. טוב, אז היום אני אספר לך על פולמוס האתרוג הסיני. טוב, אז בתחילת מלחמת העולם השנייה... לא פייר. אם זאת מצווה, אז למה אתה ישן בבית ואני ישן פה בתוך שק שינה, אה? אתה גואיסט, סבא. אתה גואיסט. טוב, אז האתרוג הסיני. הסיפור מתחיל בליטא, שנת 1940, ישיבת מיר. הגרמני מגיע. אוי, הברוך. הגרמנים פולשים לליטא וחסידי ישיבת מיר מבינים שהם בבעיה. חסיד אומות העולם היפני, צ'יהונה סוגיהרה, נחלץ לעזרתם ומסדר לרבים מחסידי הישיבה אשרת כניסה ליפן. הגימה, יפן! רוצה אני להיות גיבור. החסידים משאירים מאחוריהם את כל רכושם, ודרך הרכבת הטרנס-סיבירית בורחים מאירופה הנאצית, ומגיעים בסופו של דבר לשנגחאי הסינית שנשלטה על ידי היפנים. ג'וקים. אוי, הברוך. ג'וקים. בשנגחאי זכו החסידים בהכנסת אורחים מצד הקהילות הספרדיות שכבר חיו במקום. בחג הסוכות נהנו מפירותיו של עץ האתרוגים היחיד בשנגחאי, שהיה בחצר ביתם של משפחת אברהם הבגדדית. אבוסיס דרסרג. בוודאי, אתרוג. נג'ה, תביא את האתרוג. בוודאי, נג'ה, תביא את האתרוג. ישר מהעץ, בוודאי, נג'ה. אבל אז, ב7 בדצמבר 1941, יפן מצטרפת רשמית למלחמת העולם השנייה. בעקבות המלחמה, היחס של השלטון היפני כלפי הקהילה היהודית מחריף מאוד. רבים מיהודי שנגחאי העמידים נעצרים, וביניהם משפחת אברהם. אללה קוקראי. לכן מרגע זה, השתכן בביתם אדמירל יפני שהחרים את רכושם, וכשגילה על חשיבותו הרבה לקהילה היהודית, קראת את עץ האתרוגים שלהם. וכך, בפעם הראשונה מזה שנים רבות, קהילת שנגחאי ואיתם חסידי מיר נאלצים להיפרד ממקור האתרוגים היחידי שלהם. וואי, איזה דרמה, אין אתרוגים, רק לא זה. רק לא זה? לא רוצה לישון בסוכה. זה לא פייר שבאים אליך חברים, ואתה משאיר אותי פה. את יכולת גואיסט, אתה סבא. וואו, מה זה? איזה יופי. אני אשלח את זה לכל מי שאני מכיר. וזה לא מעניין אף אחד. אתה חתיכת... טוב, איפה היינו? אז חגי תשרי מתקרבים, ומשבר האתרוגים בשיאו. החסידים ניסו להשיג אתרוגים ברחבי שנגחאי, אך הבעיה העיקרית הייתה להסביר לסינים באיזה פרי מדובר. לימון? לא לימון. בסופו של דבר, החסידים הבינו שהם תלויים רק בעצמם. לימון. לא לימון. מחליטים להוציא משלחת של 2 תלמידי ישיבה ומדריך סיני שתצא למסע ברחבי מזרח אסיה לחפש עצי אתרוגים. אני ממש מקווה שנצליח למצוא את האתרוגים. בעיקרון, לי זה לא ממש אכפת. אני רק רוצה שנעוף על הטיול שלנו. למה אתה מדבר ככה? החסידים אמנם התקשו למצוא את העץ המיוחד, אך זכו להתלהבות רבה מצד הסינים הכפריים שמעולם לא ראו אדם מערבי עד אז. ראיתם אולי אתרוגים חמודים? איך התרגשתי בכפר שראינו ילדים סינים קטנים מתרוצצים. אתה בישיבה בכלל? בסופו של דבר, לאחר ששמעו במהלך המסע השמועות שאכן קיימים עצי אתרוגים, בעיירה קטנה ליד העיר אנגג'ו, הם סוף סוף מוצאים את העץ המיוחד. פיינלי. צ'ייניז אתרוג. איזה מרגש, אני לא מאמין. אכן זה היה עץ אתרוגים, אבל אתרוגים סינים שקצת שונים ממה שאנחנו מכירים. מה זה החרא הזה? אתרוג יד הבודה. תראו שנייה תמונה אמיתית של האתרוג, שלא יחשבו שאנחנו מחרטטים פה. וואו, מה זה? זה נראה כמו יד התעצמות מגעילות.
תראה, כמובן שהייתה בעיה עם הכשרות שלו, כן, היו פולמוסים, שמולמוסים. מה זה צבעות האלה? בסופו של דבר, כשר או לא כשר, חג הסוכות בשנגחאי ניצל. ולגבי האתרוג, אף אחד לא ממש ידע איך לאכול אותו. כן, כן, מצחיק, הבנת? לאכול אותו, את האתרוג. טוב, בכל מקרה, אני צריך לארגן את הבית לפני שכולם מגיעים, אז סיפור יפה, נכון? יופי, לילה טוב. סבא! יופי. סבא, כבר נורא מאוחר היום. פעם הבאה תהנה עם הנכד, בהזדמנות. בהזדמנות. All by myself, don't wanna leave. All by myself פשוט שכחתי את המתן שלי, אז חשבתי שאולי יש מקום בסוכה גם בשבילי, פה בצד. יש שק שינה גם עוד אחד, או אני יכול לישון איתך באותו אחד. אתה יודע, קישטנו פה דווקא יפה. La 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 la